מברשת הקבוקי, המייקאפ של מינרז. סיימתי עם המייקאפ, אני עוברת לסומק. מברשת דו צדדית, מספר 3 של מינרז, מכתבת את אזור העין. אותה מברשת, הפכתי אותה בשביל צללית בהירה על גלגל העין ומתחת לגבה. בוט שלי כמובן מברשת מספר 6, מארגנת לי את הגבות. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you. עושה את הפינה הזאת, טיפונת יורדת למטה ועולה למעלה. עושה מעין משולש, צללית כהה בחוץ, בהירה בפנים, זוכרות? ונכנסת טיפונת פנימה, צמוד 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 לקו הריסים. נשאר לנו מסקרה, ידידתי הטובה, אודם, טיפה שימר. ביי ביי.